דיבור על זה שטיבי אולי ישחק מגן ימני, אבל טיבי הוא לא מגן ימני. טיבי הוא לא מגן ימני, ובן חיים ומיכה הם גם לא שחקני הגנה. זאת אומרת, אנחנו נראה את מכבי תל אביב אחד כל הזמן תוקפת, כל הזמן משחקת דרך האגפים, דרך מיכה וטל בן חיים, ומנסה לגמור את המשחק הזה כמה שיותר מהר. לא נראה לי בכלל שהם חושבים על הגנה, הם רוצים רק להתקיף היום. כן, כאשר עדן במסת מקבל את המיקום מול השער עם המספר 99, וזה דווקא דבר מעניין, כי יהיה מאוד מאוד מעניין מה מעמדו של עדן בן בסט השנה אחרי החזרה שלו המתוקשרת בשנה שעברה. הוא בכלל לא היה בתוכניות של פאקו, ונראה לפי המחנה אימונים, לפי הכושר שלו, לפי כמה גולים שהוא הפקיע, נראה שבתקופה הזאת הוא החלוץ הבכיר, אבל בוא ניתן הזמן לעשות את שלו. אומרים שאת הכבוד לא מקבלים, לוקחים, ואם עדן בן בסט יוכל באמת להוכיח את עצמו כבר במשחקים הראשונים שהוא מקבל את המפתחות לעמדה הזו, מכבי תל אביב תצטרך להביא חלוץ זר, אין ספק בכלל בהמשך. אני לא יודע, עדן בן בסט הוא חלוץ טוב, הוא הוכיח שהוא חלוץ טוב גם בנבחרת, אל תשכח גם שהם רוצים מאוד את דבור, שיהווה כוח מאוד גדול למכבי תל אביב. הנה הרכב של היברניאנס, אין פה שמות שאתם מכירים, חוץ מספר 10 אנדרו כהן, שהוא השחקן הוותיק ביותר, שחקן השנה כבר 3 שנים. תשמע, אם תפשפש ב-DNA שלו בטח תמצא סבתא של סבתא של סבתא, אבל הוא לא יהודי על פי דתו היום. מצד שני, מכבי תל אביב, כמו שאתם רואים, אלברמן ואיגבור ישחקו היום בקישור האחורי, מיטרוביץ' ינסה לדחוף קדימה. מה שאותי מעניין זה יהיה לראות את גילי ורמוט בהיעדרו של ערן זהבי, ובאמת לא נגענו בערן זהבי כי אני פחות אוהב לדבר על שחקנים שלא משחקים, אבל בהיעדרו של ערן... הוא על הספסל אגב. הוא על הספסל, הוא פצוע, הוא ישחק רק אם יצטרכו אותו, אני לא מאמין שיצטרכו אותו היום, אבל בהיעדרו של... לוקח את המושכות ומראה שהוא לא שכח שחק כדורגל, כי הוא קצת נעלם לנו מאז שהוא עבר למכבי תל אביב, גם בגלל פציעה וגם בגלל שמעמדו זה לא כמו שהיה מעמדו בהפועל תל אביב. טוב, לא נכביר במילים על ההרכב של הקבוצה היריבה, ננסה להכיר אותם במשך לא הזמן. לא בא לך לשבור שיניים היום, אה? לא, זה שמות קלים, אבל... לא, פחות מעניין. אנחנו באולפן ברמת גן, אין שם בים התיכון, מזג האוויר במלטה חם כמו בכל אירופה. אחלה, אני מאמין ששידרת שם כבר איזה 100 פעם. שידרתי פעם של 3 או 4 פעמים משם. אחלה מקום. מקום נחמד. אחלה מקום. טוב, לא אספר לכם את כל ההיסטוריה של האיים האלה שהיו בשליטה של קרטגו העתיקה וכאלה, זה לא תחרטות. בואו נלך כדורגל, השופט שלנו מרוסיה, לפשקין, סרגי לפשקין, גם כל יתר חברי הצוות באים מאותה גולה. ברקו, איפה אתה הולך? סדר לנו קצת מזגן, חבי. סדר לנו מזגן. טוב, מכבי תל אביב בתלבושת הצהובה, המלטזים יפתחו והתקפו את השער שמי שמאל. שערו של פואן פבלו. מספר 31 בקבוצה הזו הוא גיל מהר. טוב, חוזרים לשחק, בינתיים לא הובקע שער. אולי עכשיו יובקע שער. הנה מובקע שער. האם נבדל? לא, שער, השופט מאשר את השער, השער של איגבור. ומכבי עולה ל-1-0, תראה מה זה, זה מזל של צדיקים, אתה מבין? חוק מרפי כמו שאמרת. חוק מרפי עבד לצד אחד, כן. וחזר בו. דקה 22, מכבי עולה ליתרון, בן בסט מכין את זה, ואיגבור מול השער, כן, קשר אחורי, לא קשר אחורי, הוא נמצא במקום עכשיו כדי להכניס את הרגל, ו-1-0 למכבי תל אביב. זה כמו שאומרים, כל מה שאמרתי על איגבור, הוא בא ואמר לי הפוך. הצטרפות נהדרת של איגבור, סיומת נהדרת של איגבור, הורדת כדור, פרגון של בן בסט, יופי של התקפה של מכבי. אפשר לומר שזה קרה מהר מאוד, וזה טוב מאוד מבחינתה של מכבי. כן, התקפה טובה ויפה שעדן בן בסט לא ניסה לנגוח. וסרמן נזכר שיש לו קהל ואפשר להשמיע אותו מקום את מי שנמצא שם ליד המיקרופון. הוא עובד יפה על בעיטות, לשמוע את הבעיטות וכל מיני דברים כאלה, כי הוא אוהב את זה. או! בבקשה אדוני, בבקשה, כובש את השער הזה, תרשמו ז'ורג'יניו שסיפרתי לכם עליו קודם. אבל הנה החור בהגנה של מכבי תל אביב, 3 בלמים, 7 בלמים, חרטה ברטה. מה זה? זה לא רציני. אמרנו שמכבי תל אביב הורידה הילוך בחצי השני, לא פתחה את החצי השני טוב, לא משחקת טוב בחצי השני, ואתה יודע, גם כשאתה משחק נגד קבוצה נחותה שנותנים לה, אז בסוף היא מפקיעה. וחבל, אני לא מודאג, אני אומר...
כדור מאוד מסוכן. כהן בועט. סובב את זה פנימה. מאוד מסוכן. כדור טוב. 2-1. הנה 2-1. וזה ג'ורג'יניו שוב. 2-1 לאיברניאן. ועכשיו... זו כבר בושה, סלח לי שאני אומר. אני לא מגדיר את זה בושה. איזה למה, מה זה לא בושה? זה הפתעה, הפתעה. זה אלופת ישראל. יורם, בוא לא נצא בעצרות. זה קאט הגביע. בושה זה לא מתאים לקבוצת כדורגל. אם כאלה שלושה בלמים גבוהים, בחייך לקבל גול מילד ברזילאי. אז זה... זה לימה, בסופו של דבר כובש לשער הזה. אותו ג'קסון לימה שדיברנו עליו, אחד השחקנים הכי נמוכים במגרש אגב. איזה כיסוי, איזה כיסוי, גרסיה, גרסיה שומר עליו. שים לב לגרסיה, איך הוא נכנע לילד שנכנס לו מול המצח ושם את הכדור בפנים. אז אל תגיד, לא בושה? נכון, זה לא בושה. אני לא מגדיר את זה כבושה, כי פה זה ייגמר 3 או 4-0, ואתה תראה שמכבי תעבור שלב. אבל אנחנו רואים שמכבי לא מוכנה. מכבי לא מוכנה, השיטה לא נכונה, הסגנון לא טוב. כרגע זה לא מתאים. שמה?